כשהסופר מסיים לכתוב את התורה, אז אני אומר, מה, איך הוא צריך לעשות? הוא אומר, כותב, לעיני כל ישראל, זה השלוש מילים האחרונות, ואחר מכן הוא צריך לשיר את הקלף, את הקלף ריק. עד סוף העמוד צריך להישאר שם קלף ריק. ואחר כך, אז אחרי לעיני כל ישראל יש קלף ריק. אחרי הקלף ריק, מה מגיע? מה יש אחרי הקלף ריק? הקלף האחרון של התורה. מה יש אחרי הקלף האחרון של התורה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז מה זה הבראשית? בראשית, שאם אדם יזכה להחזיק מעמד בזמן הקלף הריק. מה זה הקלף הריק? הקלף הריק זה, הרי משה רבנו לקח את כל האותיות של התורה, יחזיר אותם לשמיים. האותיות זה ההשגה של האדם, זה החוכמה שאדם מקבל. אדם מקבל חוכמה, זה נקרא שמצטיירים בתוכו האותיות של התורה. אבל כשאדם עובר את השבירה, האותיות פרחו לשמיים. ואז מה קורה אצלנו? ואז אנחנו נמצאים בקלף הריק. מה זה הקלף הריק? אין אותיות. אין אותיות, אין, אדם לא מבין כלום. אין לו השגות, הוא לא מבין שום דבר. אז הוא עובר את הדבר הזה. זה הזמן הכי קשה. השבירה והקלף הריק זה הזמן הכי קשה. מכיוון שכל המוחין מסתלקים מהאדם. וכל צדיק וצדיק, אומר רבי נתן, חייב לעבור את זה עשרות, אומר ככה, אלפים ורבבות של פעמים לעבור את השבירה ואת הקלף הריק. וכל פעם, אחרי כל זה, מגיע בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בוראים לאדם מדרגה ודרך חדשה, ואז הוא שוב פעם מתחיל ללמוד את התורה. ועוד פעם הוא מתחבר ותהיה שבירה, עד שהוא יגיע לתיקון שלו. משה רבנו השיג את הסוד הזה, שבירתם מתארתם. כשמשה רבנו ראה שעם ישראל יצא ממצרים, 49 יום הלכו עד שקיבלו את התורה, זכו, קיבלו את התורה, עלו למקום רוחני מאוד גבוה. עם ישראל ביציאת מצרים ובמתן תורה עלו למקום רוחני מאוד גבוה. כשמשה רבנו ראה שהם עשו את העגל, מה הוא הבין? מיד צריך לעשות שבירה. צריך להוריד את כל המדרגות, הכל, כל הקדושה שירדה עכשיו לעולם בלוחות הברית, צריך לשבור אותה, להחזיר אותה לשמיים. בשביל מה? בשביל מה? כדי לברוא עולם חדש. עכשיו הקדוש ברוך הוא יברא עולם חדש. מיד מה עשה משה רבנו? זה כתוב בפרשת כי תישא, והתנפה לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי. משה רבנו לא עזב את הקדוש ברוך הוא. זה היה עד ראש חודש אלול, באותו זמן, ואז בראש חודש אלול משה רבנו, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, עלה להר סיני לקבל תורה חדשה, לוחות חדשים. הכל מתחיל מחדש. זה הדרך, ואת זה השיג משה רבנו.